גם אם האמריקאים ביצעו את החיסול הזה, בהחלט. ואני חושב שזה לא הם, כי האמריקאים הם לא כאלה שעובדים במסגרת המב"ם. אם הם חיסלו אותו בשתיים בלילה, בשלוש הם כבר היו מוציאים הודעה. אז אני תרשו לי כחול לבן. כן, אבל זאת הערכה שלך, זה לא משהו שהוא רשמי. אבל אני רוצה לשאול אותך לגבי לקיחת אחריות. האינטרס של ישראל הוא מן הסתם להשאיר את זה עמום, כמו הרבה פעולות אחרות שהיא ביצעה לאורך השנים, בכדי לאפשר לאיראן אולי לומר, אנחנו צריכים לבדוק את העניין, אולי זה גורמי אופוזיציה, אולי זה משהו אחר, ולא לכבול את עצמה בעצם לתגובת נגד מול ישראל, נכון? לא, אני לא מסכים. אני אגיד לך גם למה. אני חושב שאם יחכו לראות באמת שתהיה הודעה רשמית שהוא חוסל, מה שנקרא מעטפת סופית, ישראל צריכה לעמוד מול המצלמה. מנהיגי מדינת ישראל צריכים לעמוד מול המצלמה ולהגיד, חיסלנו אותו. אנחנו לא צריכים להסתתר פה מאחורי שום דבר, לא צריכים להתנצל מפני אף אחד, אנחנו לא נמצאים בתחילת המלחמה. זה לא הימים של סלאח אל-ערורי, שאנחנו עוד רגע אחד בודקים בין הטיפות את הדופק בלבנון, ועוד לא נכנסנו עם נסראללה, מה שנקרא, למלחמה יותר עצימה. זו הייתה התחלה, זו הייתה תקופה של חילופים, של לנסות להבין לאן הוא רוצה ללכת, לאן אנחנו רוצים ללכת, אנחנו לא נמצאים שם. ולכן בהיבט דווקא הספציפי הזה, על אדמת איראן, ישראל צריכה לעמוד ולהגיד, חיסלנו אותו, לא צריך את האמריקאים שיגידו את זה בשמנו. ואני אגלה לכם, אתן לכם ככה משוואה מאוד חשובה שתכירו אותה לכל החיים בכל מה שקשור למזרח התיכון. במזרח התיכון שלנו זה לא משנה מה אתה עושה, מה שקובע זה מה מייחסים לך. בנקודת זמן הזו מייחסים את החיסול הזה למדינת ישראל, אז זה לא באמת משנה גם אם יבואו האמריקאים ויגידו שזאת עבודה שלהם. שוב, אני לא יודע מי חיסל אותו, כן? אין לי מושג מי עשה את העבודה. אני רק יודע דבר אחד, להכניס טיל לחדר שינה זאת עבודה שישראל אלופת עולם בה. ישראל צריכה הייתה לסגור את החשבון עם המתונף הזה. אני מאוד מקווה שיעמדו הערב בצהריים או מתי שלא יבחרו את העיתוי מול המצלמות מנהיגי מדינת ישראל. אני חושב שזאת גם הזדמנות מצוינת סוף סוף להביא את כולם אל מול המצלמה, ראש ממשלה, שר ביטחון, ראש המטה הכללי, ראש השב"כ, אולי אפילו גם ראש המוסד. תעמדו רגע אחד מול הציבור הישראלי ותגידו לנו, רבותיי, אנחנו כאן בכל הכוח מאוחדים, מראים למזרח התיכון מי אנחנו, מה אנחנו, מראים לעולם כולו מה מדינת ישראל מחויבת לאזרחים שלה, מחויבת לריבונות שלה, ולא צריך לפחד מחיסול של אסמאעיל הנייה, גם אם הוא מתרחש שבע דקות אחרי שהוא מתנשק עם המנהיג העליון. כבר איראן עשתה את שלה ותקפה אותנו. אנחנו יודעים להתמודד עם הדבר הזה. אנחנו ממש לא צריכים להתנצל על הדבר הזה, ואני לא חושב שצריך להסתתר הפעם מאחורי דיווחים זרים כאלו ואחרים. ואגב, נועם, אני חושב שהאתגר האמיתי שלנו יהיה לא להגיד עכשיו, אוקיי, בוא נחכה לראות מה הם עושים, אלא ביתר סט להכות, להנחית עוד מכה כואבת, ועם אפשרות לחסל עוד רוצח, עוד רוצח, ואם אפשר לייצר עוד פעולה שתדהים את האויב על כמה, על אחת כמה וכמה, לפעול עוד ועוד ועוד, כי זו השעה שבה האויב, כמו באגרוף, מקבל איזשהו אגרוף, ויכול להיות שאגרוף נוסף יערער אותו, והשלישי אולי כבר יפיל אותו. אז לא לחכות לתת לו זמן להתאושש, אלא להכות בו עוד פעם. נכון, היה לנו ויכוח מאוד סוער בלילה, ברצף השידורים הארוך, וזה בדיוק מה שאני אמרתי. אסור לעצור. היה תחושה אתמול שאחרי החיסול בלבנון, זהו, עשינו את שלנו, אנחנו לא צריכים להמשיך להגיב, אנחנו לא צריכים להמשיך לסגור חשבונות, ואני בדיוק טענתי את מה שאתה אומר עכשיו. דווקא עכשיו, אחרי שאתה נותן לגרוף, תן את האגרוף שמפרק את המפרקת, ותמשיך בכל הכוח, ותחסל, ותסגור את המעגל עד הסוף, ותראה לצד השני שאתה לא נורמלי. אני אומר לכם, הבוקר הזה, נסראללה יותר המום מחיסול יניה בטהרן מאשר מחיסול של המספר 2 שלו בדחיה בבירות. כי הוא עכשיו מבין שישראל הכניסה למעגל המשוואות לא רק את מדינת לבנון. יכול להיות מאוד, אגב, שבמהלך הלילה חמינאי מדבר איתו ואומר לו, תירגע, אל תשתולל, רגע אחד, תהיה מפוקח, תחשוב, אתה תמיד היית מפוקח, תן רגע אחד לזמן לעבור ואנחנו נחליט איך אנחנו מגיבים. אז יכול להיות מאוד שהוא מתעורר הבוקר ואומר,
אומר לה, רגע, רגע, שנייה, אתה יודע מה, אחרי מה שקרה הלילה, בוא נחשב מסלול מחדש. ואני לא בטוח שהם יבואו לאירוע הזה עם, עם, עם אנרגיות של עכשיו ללכת לישראל על הראש. אני אפילו די בטוח שהם שואלים את עצמם, האם באמת כדאי להמשיך רגע אחד את המלחמה המשוגעת הזאת? כי כמו שאמר פה יעקב לפני כמה דקות, ואני מניח שגם אתם אמרתם את זה כמה פעמים בבוקר, בעל הבית הלילה השתגע, זה לילה של הסנדק. ממש.